אני שלום אני שלכם. טוב, זה בדיוק אני אמרת אותי. אוקיי, בקבוקונים כאלה מעולה. ומסרק. לפונים. כן. לק. מעולה. קליפים לשיער. זה יפה לכל אחד שלך. פרח שהוא עולה 4.90. זה מאוד מאוד קצת. וכזה. שיש לו סבון וזה עולה 1.40 שקל. זה שזה פרנק מעולה. בושם שהוא ממש ממש טוב. וזה ידיים מעולה ומביטה. וגם כאלו לילדות שלא אוהבות לק שמביטים זה הציפורניים. כאלו שזה בייבי פותחים את זה. תמיד מסובבים את זה השיער ואחרי חצי שעה פותחים. ועודם כזה שהוא מספר 98 וזה מחיר קטן מאוד. וזה ספונסר של מספר בחופן שכל הספר. יש לי את זה שזה מספר 10. זה שמספר שלי ועוד מאוד ליטר. זה צריך למשוך אותי אותה. רגע ולדוק. זה כללי מספר 5 נקודה 15 מהמם. וביי.